אוקיי, אני משחק, תראו את המשתמש שלי בפיפה. זה המשתמש שלי, כן, זה משתמש שלי מטורף. סתם, אני רק התחלתי את זה, אז אני לא הכי טוב כזה. אני סבבה, אין לי קבוצה מטורפת עכשיו, וואו, זה סבבה. כולם כאילו, את הקלף הזה, ורק אומר, עשיתי ריאל מדריד, לא הצלחתי איתו, זה דומה לריאל מדריד נראה לי, במשתמש הזה. נראה לי זה דומה לריאל מדריד, כן. אין לי קבוצה טובה, יחסית. לא כבר, זה מסבן זה נכון. אז בואו נראה מה קיבלנו. וואי, בואו נראה מה קיבלנו. צרפתי. מי זה? אלפון. וואו. מה? הוא לא כזה טוב. נשים אותו בהרכב. או שלא. בואו נקבל. נו כבר, למה זה לא לוחץ? טוב, נכון שקורה משהו בלחוק? מה זה לא? הנה. אז בואו נראה מה יעשה. לא. יאללה, הנה. אמרתי לכם, זה דומה לריאל מדריד. זה לא ריאל מדריד. מה אתם רוצים ממני? ויניסיוס די. טוב, הבנתי. כן. לא לוחץ. לא, אני חייב ללחוץ. ייי! לא חייב. לא אבל. אוקיי, בואו נראה מה המערך הכי טוב ככה. האמת הוא. אמרתי לכם, זה סבבה. בהגנה יחסית טובה. רק בהגנה, כן. מה הם רוצים ממני? טוב, יאללה, בואו נעשה משחק. מה זה? טוב, אין לי כוח. בואו נעשה את זה מהר. הנה, עכשיו זה דומה בציבור של ריאל. אני נגד ריאל מדריד. ריאל נגד ריאל, איזה מצחיק. טוב, מסתבר שזה עשיתי לכם כל הזמן וזה ככה בשביל סרטון ארוך. כן, בזה זה ארוך מאוד. אוקיי, אני עושה להתקפה. יאללה. אוקיי. לא יכול לעשות. לא. גול. יש. אוקיי. יאללה. אוקיי. לא היה אפשר לעקוף אותו, מסתער, עשיתם שאני עושה משהו מטורף. בוא נעשה גול, עוד גול. בוא. יאללה. לבד. גול. אתם רואים? עם השחקן הגרוע הזה שמתי גול מטורף. עברתי את כולם איתו. יעשה חוסטה. טוב, תגידו בתגובות אם אתם עושים יותר
קסר, שכאילו אני לא הכי טוב, שזה יותר קסר ואני כל שנה צריך לעשות קאט, או שיותר, או סרטון ארוך כאילו, ויותר מטורף. אין. נמצא אוף כאן סולו בוא, למה הם לא עושים? בוא אליי, למה אתה עולה? זה קשה, נורמלי. מה, עושה עוד פה בול? זהו, ניסחנו. כן, והגרושה שלמטה הזאת של הסמיילי, אני שיניתי את הסמל סוג של... טוב, בוא נראה מה יעשה. שחקן, אין סיכוי, כן. אין שחקן. אוקיי, יש לי עוד משהו, בוא נראה מה יעשה. קטנה. בואי, עוד. שחקן גרוע. מי לבחור? תרשמו לי כאן בתגובות ונראה לי אנחנו יותר מדי ארוך. אז יאללה.